שלום וברוכים הבאים לערוץ מדינה אחת, One State, ערוץ חדש ביוטיוב שבו אנחנו משוחחים בעברית, אנגלית וערבית עם אנשים מעניינים מכל העולם על העניין של מדינה אחת, פתרון של מדינה אחת, כפי שרואים למעלה בלוגו. כל מי שנמצא על האדמה הזאת, ערבים ויהודים, מקימים מדינה ביחד, דמוקרטית, חילונית, וחיים בשקט ובשלווה ובאהבה בהמשך חיינו בצורה טובה ויפה. אז היום העמית שלי, עורך דין וליד אבוטאי, איתי שוב. תודה רבה לך וליד, וכמובן העורך שלנו האדון ג'ף הלפר. שלום לך ג'ף, בבקשה תציג את עצמך ותסביר איך אתה קשור לנושא הזה בכלל. אני אנתרופולוג ישראלי, אני כבר מארצות הברית כפי שאתם שומעים במקור, לכן אני מתיישב או מתנחל שמסרב, שמעורב בכל המאבק נגד הקולוניאליזם, ואני מנהל הוועד הישראלי נגד הריסת בתים, ואני גם אחת המייסדים של הארגון בשם המסע למען מדינה דמוקרטית אחת. בקיצור. יפה מאוד. ווליד, אתה רוצה לשאול אותו עוד משהו? כן, מר הלבר, במצב הזה... ג'ף, מה זה מר הלבר? ג'ף, במצב הזה, בג'נוסייד, בריבנג' ג'נוסייד הזה, אפשר לדבר על שיתוף פעולה או על מדינה אחת? שמע, חייבים. אפילו ברצח עם, בג'נוסייד, במצב הכי קשה, יש רק יציאה אחת, והיא יציאה פוליטית. חייבת להיות פתרון פוליטי, אין מנוס בזה. או אתה ממשיך את הג'נוסייד, אתה ממשיך את הקולוניאליזם, ואתה ממשיך את הדיכוי, או אתה יוצא מזה, ואתה חייב גם למצוא פתרון שהוא צודק, והוא עובד. ולכן, כלומר, אין לנו ברירה. כלומר, אני מתחיל את כל ההרצאות שלי, בשנה האחרונה, בהוקרה במה שקורה בעזה, בג'נוסייד. אומנם זה לא רק בעזה, זה גם בגדה, ובכלל אנחנו צריכים לזכור שהג'נוסייד, הרצח עם, התחיל ב-48, בנכבה, ולא ב-7 לאוקטובר. אבל אני תמיד אומר, אנחנו צריכים להכיר בזה שיש רצח עם מתמשך בעזה. כלומר, אי אפשר להתעלם מזה, ואנחנו חייבים להתרכז בזה, והלב שלנו עם הפלסטינים. יחד עם זאת, אנחנו לא יכולים לשכוח שאנחנו בתוך תהליך פוליטי. המעצמות, ארצות הברית, גם סעודיה, וגם מצרים, וגם איראן, וכל המעצמות, גם נאטו, יש להם תוכניות. הם לא תקועים ברצח עם. רצח עם בשבילם זה איזה אפיסודה, זה משהו, איזה קטנצ'ק שקורה בשטח לא חשוב בשם עזה. יש להם תוכניות יותר גרנדיוזיות של נורמליזציה בין ישראל לבין העולם הערבי, ובכלל עם העולם הבינלאומי, וכרוך בזה הכרה באפרטהייד, בכל המשטר של אפרטהייד שישראל בנתה במשך השנים, ונורמליזציה, והפלסטינים נמחקים לחלוטין כגורמים פוליטיים. כלומר, כמה שאנחנו חייבים להתעסק עם עזה ורצח עם, וכמה זה כואב, וכמה שאנחנו שקועים בזה, אסור לנו לשכוח את התמונה הגדולה יותר, של תהליכים פוליטיים שהם נגד העם הפלסטיני. אנחנו חייבים to multitask, גם להתעסק בזה, אבל גם להתעסק בזה, בתהליך הגדול, ולכן כן, כלומר, כל רגע, אפילו הרגע הכי שחור, הוא רגע חיוני, ללכת אחרי פתרון פוליטי. ולפי דעתנו כמובן, מדינה אחת דמוקרטית היא פתרון. אבל אתה מדבר על צדק. צדק צריך להיות איזון בין הכוחות. אתה יודע, היום כמעט העם הפלסטיני
מבחינה, אני יודע, כמעט אין לו כוח. מול ישראל, מול ארצות הברית, מעצמה ענקית, ארצות הברית, אנחנו הפלסטינים כמו אפס. כן. אז אין שוויון בין הכוחות, צריך להיות לפחות מאזן אימה או מאזן בין הכוחות, לפחות את זה. שמע, אני לא מסכים עם זה. תמיד אומר, אני מבין את הפלסטינים. אתם נמצאים תחת כיבוש כל השנים, ודיכוי, ואלימות, והריסת בתים, וגירוש מהאדמות, ובשבילכם ישראל היא מעצמה, והיא באמת מעצמה צבאית, ויש לה את כל הקשרים הפוליטיים, במיוחד עם ארצות הברית, זה נכון. אבל אני תמיד אומר, אבל אם אתה מסובב בחוץ לארץ, אתה רואה תמונה אחרת. ישראל לא הכי חזקה. להפך, ישראל היום היא מאוד מבודדת, אולי לא אצל ממשלות, אבל גם אצל ממשלות יותר ויותר, ספרד, נורווגיה, אירלנד, רוב הדרום הגלובלי, נגד ישראל ונגד המדיניות וכל זה, אבל ישראל היא חזקה, זהו, בקרב ממשלות, כי יש לה את הצבא, יש לה את הנשק, היא יכולה להחליף את ארצות הברית, או להשלים את העבודה של ארצות הברית במזרח התיכון, אבל בקרב העם, במישור הבינלאומי, בכל העולם, ישראל מאוד מאוד חלשה, והעמך, המיליונים שיוצאים היום בעולם למען זכויות של הפלסטינים, הם בני ברית האמיתיים של הפלסטינים, והם לא כוח מבוטל לחלוטין. כלומר, התמיכה של ישראל בממשלות היא תמיכה דקה, כלומר, היא משרתת אינטרסים מסוימים, אבל זה לא עמוק בתוך העם, ולפלסטינים יש את התמיכה העמוקה הזאת בקרב העם, והעם מסוגל לשנות את הממשלות, ולשנות את המדיניות של הממשלות, ולכן, אבל מה שחסר כאן אצל הפלסטינים, ונדבר על זה, זה תוכנית פוליטית. כלומר, ה-ANC בדרום אפריקה עשה אותו דבר, הם היו חלשים, במיוחד לעומת ממשלת דרום אפריקה, שנהנתה מתמיכה בינלאומית, אבל הייתה לה תוכנית פוליטית, והיא הייתה אדם אחת, קול אחת, one man, one vote, one person, one vote, ולכן, כולם בעולם שהתנגדו למשטר האפרטהייד יכלו להתאחד מאחורי התוכנית הזאת. הם ידעו למה הם עושים BDS, למה עושים בויקטים, מה אנחנו דורשים מהממשלות שלנו, מה התוכנית. לפלסטינים חסר את זה, אין להם תוכנית פוליטית, ולכן יש תמיכה רחבה בכל העולם, כולם בעד הפלסטינים. הנה יהיו היום בוועדה הדמוקרטית בארצות הברית, שנפתחת היום, יהיו עשרות, אולי עשרות אלפי תומכים של הפלסטינים, מחוץ לכנס. כלומר, התמיכה היא עצומה, אבל הם לא יודעים מה לעשות עם זה, כי אין תוכנית לתמוך בה. כלומר, אפשר לעשות BDS, אפשר לעשות הפגנות, אפשר לעשות לוביים וחינוך ואני לא יודע מה, אבל בלי תוכנית פוליטית, אתה לא יכול לקדם שום דבר. אז איזה תוכנית פוליטית, ג'ף? שנייה אחת, רק שהפתרון חייב להיות פתרון פלסטיני, ואם יהיה פתרון, אז אני לא מסכים שהפלסטינים הם החלשים, אני חושב שהפלסטינים הם דווקא לא פחות חזקים מהממשלות. אז אתה יכול לתת דוגמה, נגיד שהייתה תוכנית פוליטית, נגיד שהפלסטינים היו מתייעצים בך, ג'ף, והיו אומרים בוא תן לנו כיוונים לתוכנית פוליטית, מה אתה מציע לנו לעשות? לא, לכן אני אומר, אם יש תוכנית של מדינה אחת, הנה יש לנו
בארגון שלנו, המסע למען מדינה דמוקרטית אחת, יש לנו תוכנית של 10 נקודות. כלומר, צריכים לפרט מה בדיוק התוכנית, לאן אנחנו הולכים, מה הפלסטינים רוצים, ואז לתת את זה לתומכים בכל העולם, שירוצו עם זה, שילכו לממשלות שלהם ויגידו לממשלות לשנות את המדיניות, ללכת לכנסיות שלהם, לארגונים שלהם, לאום, אני לא יודע לאן, כלומר עם דרישה, זה פשוט, יש דרישה פוליטית ברורה שכולם יכולים להתאחד מאחוריה. בלי זה, אתה יכול לתמוך בפלסטינים, אבל אין שום דרישה, אין שום כיוון, אתה לא יכול לקדם את זה. אז תגיד לי רגע, כי אני מבין, סליחה רגע, שבתור ישראלי ששומע את הפרופוגנדה הישראלית, הישראלים טוענים שהערבים, התוכנית של הערבים זה להרוג את כל היהודים, לזרוק אותנו לים, שבקוראן כתוב שכל ערבי חייב להרוג כל יהודי, שזה מצווה, להיות שהיד זה טוב, כל הדברים האלה, וגם ישראל מפמפמת את זה בכל העולם. וגם מדינות המערב, אתה יודע, שתמיד מצדדות בישראל, מדברים, מאוד כיף להם לקבל את התיאוריה שכל הערבים רעים, וכל הערבים שונאים את כל היהודים, וכל הערבים שונאים את כל העולם, והאסלאם זה הדת הכי גרועה. אז אתה אומר שאם בעצם הפלסטינים היה להם איזשהו תוכנית, כי הרי הפלסטינים שמתראיינים פה אומרים, אנחנו רוצים מדינה אחת, אנחנו לא רוצים להרוג שום יהודי, להפך, אנחנו רוצים לגור איתם בשוויון. אז איך יכול להיות שאין להם תוכנית? שכל פלסטיני שהיה פה, כביכול דיבר על התוכנית, שאתה אומר שאין. לא, יש הבדל בין רצון לבין תוכנית. האם התוכנית זה שתי מדינות, קונפדרציה, מדינה פלסטינית אחת, מדינה אזרחית אחת, כלומר יש כל מיני אופציות. אז בוא נשאל את ווליד, בתור פלסטיני, למה אין לכם תוכנית מסודרת כמו שג'ף הציע? מה זה הדבר הזה? לא, אנחנו כל הזמן, אפילו משנת 1919, הוועד המוסלמי נוצרי הציע לבריטים להקים מדינה כל תושביה או כל אזרחיה. זה היה בשנת 1919. עכשיו ב-1936 גם הבריטים הציעו לחלק את המדינה לשתי מדינות, מדינה יהודית ומדינה ערבית, אבל כמובן הפלסטינים התנגדו. הבריטים המשיכו ואמרו בשנת 1339... רגע, זה חשוב, למה הם התנגדו? כי כל ישראלי שאני מדבר איתו אומר לי, הציעו לערבים, הם לא רצו, בעיה שלהם, הציעו והם לא הסכימו, אז תסביר למה הם לא הסכימו. תשמע, אני אשלח לך איזה וידאו קטן, לפני קום המדינה, הרבה יהודים שהגיעו מגרמניה לחיפה, בנמל התעופה, נכנסו או השתכנו אצל משפחות ערביות אז המשפחות הערביות נתנו להם ועזרו להם, השתכנו באותו הבית. אחרי קום המדינה, ב-48, התברר שמי ששלח אותם זה התנועה הציונית. אז אחרי קום המדינה, האורחים החדשים של איפה שהיו התגוררו אצל הערבים בשנת 48, גירשו את הערבים מהבית שלהם. איך אפילו ב-39 וב-36 הערבים היו מוכנים לקבל היהודים כיחידים, אבל לא כמו תנועה ציונית. עכשיו אתה יש לך בית, אני אגיד לך, בוא אני רוצה להתחלק את הבית שלך, אתה תתן לי לחלק את הבית שלך? לא, בוודאי, זה תגובה אינסטינקטיבית, אי אפשר, אבל אחרי זה בתוכנית של אש"ף ב-1970 ג'ורג' חבש של החזית העממית הציע שנעשה מדינה אחת לכל אזרחיה, והוא מה אמר גם ג'ורג' חבש שהוא פליט ביפו, אמר יש לי בית ביפו, הם היהודים כשנחזור ליפו ולפלסטין אני אראה הבית שלי מאוכלס על ידי יהודי, אני אבנה עוד בית מעל. הבנתי. אז רגע, בוא נשאל שנייה את ג'ף, איך אתה מסביר את זה? כי ווליד אמר משהו פשוט, הסיבה שהערבים לא הסכימו, זה בגלל
שאם יש לך בית, ואתה גר עם המשפחה שלך, ופתאום מישהו בא, פורץ לך לבית, ואומר, אני גם רוצה לגור פה, בוא נתחלק בבית, אתה לא תסכים, אז איך יכול להיות, ג'ף, שמיליוני ישראלים לא מבינים את זה? הם לא מבינים למה שהערבים לא יסכימו. איך יכול להיות שלא מתקבל להם על הדעת, ליהודים? איזה שטיפת מוח עשו להם שהם יהיו במצב הזה? אני תמיד אומר שישראלים הם כמו תיירים בארץ שלהם, אין להם מושג, הם לא יודעים איפה הם נמצאים, מה הם עשו, הם לא שמעו על הנכבה, הנה אפילו זה אסור ללמד על הנכבה בבתי ספר, כלומר הם לא יודעים כלום, אבל יותר חשוב מזה, הם בתוך מערכת עם היגיון מסוים, וזה שאי אפשר להבין מה שקורה כאן בלי המושג, ובטח שמעתם את זה ברעיונות קודמים, של קולוניאליזם התיישבותי, סטלר קולוניאליזם. כלומר, זה לא רק עניין שיהודים באו ויש היום סכסוך בין שני עמים, זה לא המצב. המצב הוא שהציונים באו לפני 130 שנה, עם כוונה להשתלט על המדינה הזאת. הם לא הכירו בפלסטין, הם בכלל לא הכירו בעם פלסטיני, אפילו עד היום אנחנו לא משתמשים במונח הזה. אבל סליחה, ג'ף, ז'בוטינסקי הכיר בעם הפלסטיני ואמר שזה indigenous people, ואי אפשר להתגבר על ה-indigenous people. זאת אומרת, אנחנו צריכים לעשות קיר ברזל בכדי נכון. כן. צריכים לדכות אותם, to oppress them, כלומר אי אפשר להשלים איתם, כי הוא ידע, וזה בדיוק הנקודה שלי, ז'בוטינסקי ידע ש-it's a zero-sum game, אין ניצחון, אם המתיישבים, אם הקולוניאליסטים משתלטים על המדינה, אין מקום לילידי הארץ, לפלסטינים, כי זה בדיוק הכוונה של הקולוניאליזם, זה להשתלט על כל המדינה, לא על 78%, לא על שטחים מסוימים, על כל המדינה מהים עד הנהר. ואין מקום לעם אחר, כי כל הטענה של הציונות, של היהודים, זה שזאת ארץ ישראל, היא שייכת לנו בלעדית, ולכן היא שלנו, אנחנו לוקחים אותה, ואנחנו חייבים לגרש את כל אלה שלא שייכים. ואלה הם לא עם הפלסטינים, הם קולקציה של ערבים, של אנשים מסוימים, אבל הם לא עם כמו אנחנו, וזה בדיוק העניין. ולכן אין פשרה עם הציונות, כי הציונות או רוצה את הכל, כלומר אין או, וזהו, כלומר היא לא יכולה, הישראלים לא יכולים להתחלק עם הפלסטינים, כי הם לא יכולים להכיר בכלל שיש פלסטינים, כי אם יש עם פלסטיני, אז איפה הטענה שלנו שהארץ הזאת שייכת לנו? זה מפריך את כל הציונות. למה? הציונות אומרת, רגע, זה מעניין. או זה שלנו או זה לא שלנו. ואם זה לא שלנו, אם יש שני עמים כאן, אז באמת, מה עשינו? עשינו רצח עם, גירשנו חצי מהעם הפלסטיני מהארץ הזאת בכוח, השתלטנו עדיין מהתנחלויות, אנחנו משתלטים, הורסים להם את הבתים, עושים רצח עם למעשה, אז אם באמת יש עם פלסטיני כאן, ויש לו זכות להיות כאן, אז אנחנו פושעים. מה עשינו? הדרך היחידה לצאת מהפלונטר הזה, זה לטעון, כמו הציונות טוענת, שאין עם פלסטיני. יש אוסף של ערבים בודדים, ואם הם רוצים להיות רוצחים, או רוצים להיות פושעים, ותוקפים אותנו, נהרוג אותם. אם הם רוצים לחיות איתנו, בתור בודדים, לא בתור עם אחר, בתור בודדים, ניתן להם. משרתים. אבל אין אפשרות. כן, מה אתה מתכוון בודדים? מה זה בודדים? הישראלי,
להשלים עם זה שיש עם אחר, העם הישראלי חייב לגרש אותם, אחרת אין שום פוינט על הציונות. מה כל הפוינטר של הציונות? היא הייתה... כן, גם יש פה עניין דתי, אתה יודע, ג'ף, יש הרי, סליחה רגע, לא, זה לא עניין דתי. לא, אז אני רוצה רגע להגיד לך, אני יודע, חכה רגע, תן לי לשאול את השאלה, אני רוצה לשאול את השאלה, אז אני אומר שיש פה מין משהו מאוד מעניין, שיש לך יהודים דתיים, ויש לך יהודים חילוניים. עכשיו, הציונות בהתחלה לא הייתה דתית, היא הייתה ציונית חילונית, שרצתה לאימפריאליזם, קולוניאליזם התיישבותי. עכשיו, אחר כך באו, היום אם תסתכל על הציונות, יש איזה צביון מאוד דתי, כן? שזה, הרי מה אומרים הדתיים הציונים? המדינה הזאת, אלוהים נתן לנו אותה. לפני 3,000 שנה הוא הבטיח לנו אותה, אז היא שלנו. לא משנה מי נמצא פה, יש עם אחר, אין עם אחר, זה שלנו, ואנחנו ניקח את זה חזרה. עכשיו, מה אני רוצה לדעת לך, ג'ף? שנייה, רגע, ווליד, אני באמצע השאלה. אני באמצע השאלה, ואתה רוצה לקטוע אותי באמצע השאלה. בקיצור, אז אני אומר, אם ככה, תראה את האירוניה, אתה בא ליהודי חילוני, שאומר לך, אני שונא את היהודים הדתיים האלה מוליכים אותנו שולל, לא נותנים לנו לאכול בשר חזיר, סוגרים לנו את כל התחבורה הציבורית בשבת, אני שונא דתיים, איך אני שונא דתיים? ואז אתה אומר לאותו בן אדם חילוני, למה אתה עושה קולוניאליזם לעם הפלסטיני? אז הוא יגיד לך, כי זה המדינה שלנו, אז פתאום אתה כן דתי, כשזה מגיע לזה אתה כן דתי. לא, אבל זה לאומני, לאו דווקא דתי, הציונות לא הייתה דתית, הציונות הייתה, אבל הציונות לקחה, מאיפה באו היהודים? הם באו מאוקראינה, מרוסיה, מפולין, ממזרח אירופה במיוחד, ושם עד היום, אם אתה רואה את פוטין ואורבן וכל אלה, עד היום זה סוג של אתנו-לאומניות, כלומר, כל הרעיון זה שרוסיה שייכת לרוסים. זה גם הטענה שלהם כלפי אוקראינה. אין אוקראינה, זה רק רוסיה האמא שלנו איכשהו. כלומר, הונגריה שייכת להונגרים. למה הם היו האנטישמים הכי גדולים? כי היהודים היו כאילו העם היחיד עם הרומא. העם היחיד בתוך העם הטהור הזה של ההונגרים, היו צריכים לטהר את הטריטוריה של הונגריה. וזה בדיוק ההקשר שממנו נבע הציונות. זה לא היה עניין דתי, זה עניין לא רק לאומי, לאומני, אתני. כל הרעיון ששטח מסוים שייך לעם מסוים, וזהו, וצריכים לגרש, לטהר אותו. אז אם היית שואל את ז'בוטינסקי, למה אתה עושה את זה? אם היית שואל את הציונים הלא דתיים, למה אתם עושים את זה? איך אתם מצדיקים, איזה הצדקה יש לזה שאתם באים לפה לגרש את העם שנמצא פה הפלסטיני? מה הם היו עונים לך? מעניין אותי לדעת. אין עם פלסטיני. מה היה הסלוגן הישראלי, הסיסמה? זה ארץ ללא אנשים. כן, אבל היה פה מיליון ערבים. בשנות ה-30 היה פה מיליון ערבים ו400,000 יהודים. אז איך אומרים אין עם פלסטיני, אם יש מיליון מהם? לא. אני אומר לך, הם ראו אוסף של ערבים. נכון, יש אחד בחוץ עם כפייה, ויש אנשים ברחוב, כלומר אנחנו רואים שיש ערבים, אבל הם סתם ערבים. הם לא פלסטינים, הם לא עם, יש רק עם אחת, ולכן אני אומר לך, מה שהקולוניאליזם גם עושה, זה קרימינליזציה של ההתנגדות. כלומר, לא רק שאין עם פלסטיני, אבל אם העם הזה מנסה להתנגד לזכות הבלעדית שלנו לארץ הזאת, ולהתנגד בכוח אפילו, זה טרוריזם, זה פשע, הם פושעים. וזה לא רק שאנחנו לא מכירים בעם הפלסטיני, בזכויות שלו, אנחנו לא מכירים בזכות שלו להתנגד לציונות. כן, אז רגע, בוא נשאל את ווליד, למה אתם עושים את זה? ווליד, למה אתם מתנגדים לציונים? למה אתה בכלל אומר שאתם עם פלסטיני? אין עם פלסטיני, למה אתה משקר שיש עם פלסטיני, ווליד? כל הזמן היה אומה ערבית, אומה היא חיבור של כמה עמים, אומה היא חיבור של כמה עמים, כל הזמן היה האומה הערבית,
ממרוקו עד אפילו עד איראן. עכשיו, החלוקה בין בריטיש, בין אנגליה לבין צרפת, הם חילקו את האזור הזה של המזרח התיכון, זה של סוריה וזה של לבנון, אז הכל היה שטח אחד, כמו ארצות הברית. לא הייתה חלוקה, לא היה עם פלסטיני. אני אגיד לך, לא היו ערבים תמיד, יש מנהג אצלנו, ערבים נודדים. למשל, אנחנו יכול להיות בנו במצרים, או בירדן, או יש הרבה אנשים כל הרעיון של עם זה מושג אירופאי. נכון. המדינה וכל זה מושג אירופאי, זה לא מושג של מזרח התיכון. כן, אז ווליד? אנחנו רצף של עמים, אנחנו אומה יחידה, הרבים חילקו אותנו, עשו לנו כמה עמים, העם הסורי, העם הפלסטיני, העם הירדני, אבל אנחנו כולנו אומה אחת. עכשיו אני רוצה גם לחדד עם ג'ף, גם הדתיים אמרו שהעם היהודי הוא העם הנבחר, זאת אומרת הוא יש לו את העליונות של שאר העמים. איך אתה מתייחס? וזה לא רק הציונים, אפילו בתנ"ך אומרים שהעם היהודי הוא העם הנבחר שאלוהים בחר בו, ושאר העמים, למשל הפלסטינים ושאר העמים, צריכים לשרת את העם היהודי כדת. אין עם פלסטיני. זה בדיוק העניין. אבל רגע, אז הוא שאל אותך לגבי העם הנבחר, the chosen people, מה דעתך על זה? אתה העם הנבחר? אתה יותר טוב מווליד כי אתה יהודי? אבל זה מאוד מעניין. מה היה הספר הכי אהוב על בן גוריון? ספר יהושע. זה ספר של כיבוש, נכון? כבר זה אנחנו בנגלה השנייה של קולוניאליזם התיישבותית. כי אם אנחנו הולכים לסיפור של יהושע, וואו, זה ממש רצח עם. אם אתה רוצה הגדרה של רצח עם, תקרא את הספר הזה, שאלוהים אומר, כלומר זה אלוהים של רצח עם. אלוהים אומר ליהושע, תהרוג את כולם. כלומר, השמדה של כל אדם, כל ילד, כל אישה, כל גבר, כל סוס, כל פרה, כל עז, כל דבר שחי, חוץ מהעצים, תשמיד אותם לחלוטין. כלומר, זה השמדה בהוראה של אלוהים. כלומר, זה השמדת עם, זה רצח עם, ואנחנו עכשיו חוזרים לזה, כמעט זה אותו ההיגיון, זה אותה הצדקה של התנ"ך, ואם לא של אלוהים, כי בן גוריון לא היה דתי, בכל זאת כל הרעיון של איכשהו כאן הסיביליזציה שלנו התפתחה וכל, יש להם מילים חלופות לזה של הדת, אבל זה אותו דבר, אנחנו בנגלה השנייה של רצח עם. שנייה, אני רוצה לחזור לעוד נקודה שהתחלת להגיד שדעת הקהל העולמית השתנתה והיא משתנה. אני זוכר בזמנו כשאובמה רצה להיות נשיא, אמרו למה האינסטינקט שלך של אובמה הוא בגלל שהוא שחור, לתמוך בפלסטינים, במסכנים. אמר אם היית תומך בפלסטינים לא הייתי נשיא של ארצות הברית. עכשיו דוקטור ג'יל סטיין עכשיו היא תומכת ברעיון של מדינה אחת, אז ממש יש שינוי מהותי. מה אתה אומר על זה? לא, אני חושב שלא, זה יופי, אבל היא לא מייצגת הרבה אנשים. יותר חשוב זה שדת הקהל הבינלאומי, וגם בארצות הברית, וגם של יהודים בארצות הברית, נכון. השתנה, וזה מאוד חשוב. אבל אני רוצה לחזור רק לדבר אחד, לגבי הישראלים, מייקל, ואתה אומר, אתה צודק, אנחנו חיים בעולם של סיסמאות, אנחנו לא יודעים שום דבר, אנחנו לא רוצים לדעת שום דבר, אנחנו לא רוצים לדעת מה עשינו לפלסטינים, אין פלסטינים, ערבים, מה זה משנה, ולכן, לפי דעתי אנחנו צריכים במאבק שלנו למדינה אחת, להתעלם בכלל מהאוכלוסייה הישראלית, היהודית, להתעלם מהם, הם אף פעם לא יהיו שותפים
הם לא יהיו אנשים שאפשר בכלל לדבר איתם, הם לא יכולים להבין, כי הם לא יכולים לקבל את זה של הציונות, זה קולוניאליזם, אז אין לך שפה משותפת, וזה כמו ה-ANC בדרום אפריקה, היה אותו דבר, מנדלה לא היה יכול לשכנע את הלבנים שהאפרטהייד הוא רע, וצריכים להיות כאן, צריך להיות כאן דמוקרטיה, ולכן הוא התעלם מהם, הוא הלך בדיוק מה שאנחנו מציעים, הוא לא הלך לממשלות, כי ממשלות גם היו נגדו, תאצ'ר ורייגן קראו לו טרוריסט, הוא הלך לעמך, הוא הלך לחברה האזרחית הבינלאומית, כנסיות ואוניברסיטאות ואיגודים מקצועיים וכל זה, אבל עם end game, עם תוכנית פוליטית, one person one vote, ואז הוא בנה מצב, הוא גרם למצב שהמשטר בדרום אפריקה הפך להיות לא בר קיימא, והוא התמוטט. כלומר, הוא גרם לזה שהיה מעבר מאפרטהייד לדמוקרטיה, אבל ללבנים בדרום אפריקה לא היה שום חלק במעבר הזה. אז איך זה יהיה פה? אולי כי שם הלבנים היו מיעוט, ופה... לא, האמת היא שאנחנו מיעוט כאן, בין הנהר לים, היהודים הם מיעוט כאן. אני הבנתי שזה אותו דבר, שיש חצי, 7.5 מיליון. בסדר, פחות יותר. אבל מה שאני פשוט אומר זה שאפשר לגרום לזה שהמשטר האפרטהייד הישראלי יתמוטט. איך? על ידי סנקציות מחוץ לארץ, על ידי כל מיני דברים שדיברנו, שינוי במדיניות של ממשלות וכל זה, והישראלים בסופו של דבר יצטרכו לקבל את התוצאה הזאת, ואז להתמודד עם המציאות החדשה. מעולה, אז תגיד, מה לדעתך יקרה עכשיו? לא בזה שאתה משכנע את הישראלים, שבאמת אפרטהייד זה לא טוב. הם אומרים לך שאין אפרטהייד, שאתה אנטישמי, זה שאתה אומר את זה בכלל. אז תגיד לי רגע, איך הולך להתקדם הסיפור בעזה? מה נראה לך יקרה, איך זה ייגמר? ומתי? עוד שנה, שנתיים, 10, ומה יקרה? תשמע, אם אתה מכניס את זה בהקשר, זה פשוט עניין של ישראל מנסה, מדינת ישראל מנסה להשמיד את הנקודות האחרונות של התנגדות למשטר שלנו. כלומר, זה לא רק בעזה, עזה זה הכי גרוע, אבל במחנות הפליטים של טול-כרם וג'נין, היום הצבא משתמש באותו נשק, טנקים ודרונס ותותחים וחיילים, בדיוק כדי, כלומר ישראל מאמינה שהיא בסף של להשמיד לחלוטין כל התנגדות של הפלסטינים למה שקורה, ואם אפשר להגיע לשקט תעשייתי כאן, כלומר לא צדק, כלומר שהפלסטינים פשוט לא יכולים להתנגד, אז אתה יכול להמשיך לנורמליזציה, עם ארצות הברית, ועם ערבייה סעודית והכל, וזה הסוף של הקולוניאליזם ההתיישבותית. איך הוא מנצח? הוא מנצח בזה שהוא הופך את הסכסוך, הוא הופך את הדיכוי, הוא הופך את הגירוש של הילידים, הוא הופך את כל זה למשהו נורמלי. אז בין תל אביב לבין יריחו יש מדינה אחת, זה מדינת ישראל. ומדינת ישראל היא בחיים נורמליים עם העולם הערבי, לפחות הפרו-מערבי, עם אירופה, עם ארצות הברית, הכל הפך להיות נורמלי כזה, והפלסטינים למעשה נמחקים. הם קיימים בתוך אזורי A ו-B בגדה, עזה, ויכול להיות שגם כן, כלומר, בטעמים הומניטריים כאילו,
יוציאו אנשים מעזה, לכל מיני, יפזרו אותם לכל מיני מדינות. אז זה מה שיקרה לדעתך? העניין של עזה זה כאילו המחזור האחרון במאבק של 100 וכמה שנים של השתלטות על הארץ הזאת. אני אבל לא מבין, אתה נשמע לי מהדברים שלך שאתה מצדד בפעילות הישראלית יהודית לחסל את העם הפלסטיני, לחסל את ההתנגדות בתוך העם הפלסטיני, וזה יביא לתוצאות טובות, שיהיה נורמליזציה והכל יהיה בסדר. אז האם הבנתי אותך נכון? תוצאות טובות, זה תוצאות, לא, להפך. אני מזהיר שזה מה שקורה. אני אומר לך, יש קולוניאליזם התיישבותי, זה לא דבר שנמשך לעולמות, יש בזה סוף. הסכנה, זה שאני מתריע על זה, הסכנה היא שהציונות יכולה לנצח. עם תמיכה של ארצות הברית בעולם הערבי וכל זה, ואסור שזה יקרה. ואז אני אומר, ולכן פתחתי בזה, בשאלה של וליד, למה אנחנו צריכים להתעסק בתמונה הגדולה של הפוליטיקה הבינלאומית, ולא רק בעזה? כי עזה זה חלק מהשלמת הציונות, שאתה שובר את ההתנגדות של הפלסטינים, אבל זה לא טוב, וזה אז פשוט אומר, שוב, יש נורמליזציה של המשטר האפרטהייד, ואין התנגדות, ואז, כלומר, הרע יכול לנצח. אבל שאלתי אותך מה לדעתך יקרה, לא מה עלול לקרות. רגע, עוד משפט אחד, ואז אני טוען שאם אנחנו באים עם תוכנית פוליטית, זה חייב לי, תוכנית פוליטית, יש לנו את הכוח להתנגד לנורמליזציה הזאת, אפילו לנצח את הנורמליזציה הזאת, ולגרום לזה שיש פתרון באמת צודק שזה מדינה אחת, כי ישראל בעצמה באפרטהייד, זה מה שאירוני כאן, אפרטהייד בונה מדינה אחת, כלומר שיש לך ישראלים שחיים בגדה, והגדה מתחיל להיות חלק ממדינת ישראל, בסדר גמור, זה בדרך של מדינה אחת, אז אם אתה לוקח את המציאות הזאת, אבל הופך אותה למשהו שוויוני, בתוך מדינה אחת דמוקרטית, אז ניצחת את האפרטהייד, ניצחת את הכוונה הציונית להשתלט על הארץ הזאת. יש כאלה שאומרים לפלסטינים, שאנחנו הרי נתנו לכם את המדינה, 22%, ואם אתם אפילו מדינה קטנה, אתם לא יכולים לנהל, איך אתם רוצים לעשות עם היהודים מדינה אחת? שאתם לא יכולים לנהל שום דבר? כן. לא. כן, אבל אתם לא גורמים עצמאיים, אתם נשלטים על ידי משטר קולוניאליסטי, אבל זה מה שאני אומר לפלסטינים, אני חייב להגיד את זה, כן. שיש מושג של agency, אני לא יודע מה זה agency בדיוק בעברית. סוכנות. קבלן משנה. יכולת להפעיל, יש לך כוח, יש לך כוונה, יש לך, כלומר, הצליחו לפצל את הפלסטינים, ולגרום לכל מיני סיעות וסכסוכים פנימיים וכל זה, אבל אני אומר שאם הפלסטינים ייקחו את גורלם בידיים שלהם, וישבו, לא כולם יסכימו כמובן, אבל שיהיה מסה קריטית של אנשים, שאומרים כן, מדינה אחת, זאת התוכנית שלנו, והנה, זה התוכן של התוכנית שלנו, זה בדיוק מה שאנחנו רוצים, אז אני מאמין שיש להם את הכוח לעשות את זה. הבעיה זה שאיכשהו אפילו, וליד אתה רמזת בזה, אבל אנחנו עם חלש ואין לנו כוח, והנה ישראל וארצות הברית, כלומר אם קוראים את המפה הפוליטית ככה, אז באמת אין לכם שום כוח, אבל אם אתם רואים את עצמכם כגורם פוליטי שמוביל, זה חייב להיות מאבק שהפלסטינים מובילים בו, ואז אתם מציגים לעולם את התוכנית, מה אתם רוצים בדיוק,
ואז אתה מגייס את הכוחות האלה הבינלאומיים עם תמיכה של ממשלות מסוימות גם כן. אני מאמין פוליטית, זה לא נאיבי, אני מאמין שאפשר להצליח. אז למה אין תוכנית? ווליד, למה אין תוכנית? אין תוכנית, טוב, ווליד יכולה לענות יותר טוב ממני, אין תוכנית, במיוחד כי ישראל וארצות הברית הנחינה את הרשות הפלסטינית על הפלסטינים, כלומר הם חיים בתוך שתי מערכות של כיבוש, גם הישראלי וגם הסוכן שלהם, הרשות הפלסטינית. קבלן משנה זה נקרא. והרשות הפלסטינית, אבו מאזן פירק את ה-PLO, את הארגון הפוליטי היחיד שהיה לפלסטינים, ולכן יש להם היום שתי משימות, לפי דעתי. א', זה לגבש תוכנית פוליטית, שזה לא קל שהם מפוזרים בכל העולם, וחלק אחד לא בקשר עם השני, אבל יחד עם זאת הם חייבים לבנות מחדש או את ה-PLO, או איזה ארגון שמחליף אותו. חייב להיות כלי רכב, כלי רכב פוליטי, שמונע את כל המאבק. ולכן, אבל זה מאוד קשה, כלומר, אני מבין לחלוטין למה זה לא נעשה, אבל עם כל הקשיים, הפלסטינים חייבים לעשות את זה, ואני בתור ישראלי אנטי-ציוני, אני מוכן להיות שותף בזה, כי אני לא יכול להיות שותף במאבק הזה של שחרור. זה המאבק שלהם, הלאומי שלהם. אבל אני כן שותף במאבק האנטי-קולוניאליסטי, כדי להקים כאן מדינה אחת, כי אני חי במדינה, אני חיה במדינה הזאת, ולכן אני שותף מלא בזה. אז יש שני מאבקים, הפלסטינים בעצמם צריכים לשבת ולגבש תוכנית, ואחר כך אנחנו ביחד צריכים לקדם אותה. אז רגע, ווליד, למה אין תוכנית? זה נכון מה שג'ף אמר, שאתם מפורדים וזה? נכון, הפרידו אותם, אפילו הרשות הפלסטינית היא קבלן משנה אצל ישראל, ועכשיו חילקו אותה, למשל ערביי ישראל, 48, אז הציעו שאנחנו לא נרים את הדגל של פלסטין, נרים את הדגל של ישראל, זה אז, והם חילקו אותנו של השטחים, של עזה, של הפליטים בחוץ לארץ, ערביי ישראל, ועכשיו רצו לנתק אותנו מהעולם הערבי, ישראל עשתה כאילו הסדר פוליטי עם מדינות ערב, והם רצו להרחיק את העניין לפלסטין אפילו ממדינות ערב. יש לי עוד שאלה למר חברי ג'ף, בקשר לזכות של ההתנגדות, אפילו ההתנגדות הצבאית, מה אתה אומר על זה? על הזכות של הפלסטינים להתנגד? לפי החוק הבינלאומי, כן. לא, יש זכות, יש אפילו זכות למאבק מזוין. כן. אבל זה העניין של ההיגיון הקולוניאליסטי, זה מה שאני מנסה לחשוף קצת, להכניס אותנו להיגיון הקולוניאליסטי. אם אנחנו, אם הארץ הזאת שייכת לנו, ואנחנו בעלי הבית, כמו שבן תמיד אומר, אנחנו בעלי הבית, וזה נורמלי. כלומר, כל ישראלים יגידו, רגע, אנחנו, הנה, ב7 לאוקטובר, אנשים תמימים, באמת, אני גם מרחם עליהם, אבל אנשים תמימים שפתאום פושעים, וזה המונחים שלנו, פולשים ביום בהיר, ורוצחים אותם. אין הקשר פוליטי, אם זה מוצדק או לא מוצדק, מה שחמאס עשה, או מעורב בזה, אנחנו רק רואים את הערבים כפושעים, כי אנחנו הנורמליים, יש לנו מדינה כמו כל מדינה אחרת, היא שייכת לנו, היא מוכרת על ידי האו"ם והקהילה הבינלאומית, אין פלסטינים שמוכרים, כלומר פלסטינים שוב בשבילנו הם אוסף של ערבים, אין עם פלסטיני, ולכן אין להם זכות להתנגד, ההתנגדות שלהם היא לא התנגדות פוליטית
או עממית, או של דיכויים נגד המדכאים שלהם, זה פשוט מעשים של פושעים, נגד אנשים נורמליים כמונו שרק רוצים להמשיך להיות. הקרימינליזציה של התנגדות, זאת הבעיה של הפלסטינים. אדוארד סעיד פעם הגדיר את הפלסטינים הקורבנות של הקורבנות. נכון. אז אם אנחנו היהודים, שאנחנו הקורבנות האולטימטיביים בעולם עם השואה, כלומר אם אנחנו תפסנו את כל המעמד הזה של להיות הקורבן, אז לקורבנות שלנו אין להם מקום. כל עוד שאתה תוקף את הקורבן, אתה פושע. ואנחנו הקורבנות, לא הפלסטינים. אז הקורבנות של הפלסטינים נעלמת, הדיכוי שלהם נעלם, אין להם זכות להתנגד, כי אנחנו גם העם הנורמלי שיש לו זכות לחיות איפה שאנחנו חיים, ואנחנו גם הקורבנות האולטימטיביים. ולכן לפלסטינים, אין לערבים זכות להתנגד לנו, ואם הם מנסים, אנחנו נשמיד אותם, כי הם סתם אוסף של פושעים. עכשיו, ההיגיון, השכל הישר, מה אומר? אומר שהעם היהודי בגרמניה, בהולוקוסט, עבר סבל ורצח עם נורא, היינו מצפים ממנו, מי שעבר סבל, לא לגרום סבל לעם אחר, אבל אני רואה שההיגיון מתהפך. איך זה? אני לא מבין את זה. אני למשל עברתי סבל, ואני לא צריך להעביר את הסבל למישהו אחר. נכון. כן, אבל הציונות, אנחנו צריכים כלומר, להיזכר שהציונות התחילה לפני השואה. כל את זה של לגרש את הפלסטינים, ולקחת את האדמות שלהם, ולהפוך את פלסטין לישראל, להפוך מדינה ערבית למדינה יהודית, כל זה, וכרוך בזה רצח עם. רצח עם הוא חלק אינטגרלי של קולוניאליזם התיישבותי. אתה לא יכול להשתלט על ארץ, ולהפוך אותה לשלך בלעדי, בלי רצח עם שילידי המקום. זה לא הולך ביחד. ולכן הרצח עם של הציונות קדם לשואה. ולכן הבעיה זה השואה היה אתגר מסוים לציונות. כי באמת מה שאתה שואל, רגע, אנחנו יכולים לעשות לכם את מה שעשו לנו, פעם השנייה, אפילו אחרי ספר יהושע, ולכן היו צריכים לבטל, איכשהו, לא לבטל, לנטרל את השואה. אז השואה הפך להיות דבר שרק קרה לנו, שוב, אנחנו הקורבנות, ואין, אם אתה הולך ליד ושם, מה שיגידו לך, אין לקח לשואה. כן, זה לקח. זה לא קשור לשום דבר אחר, לא לכם, לא לקמבודיה, לא לרצח עם של אחרים, של ילידי דרום צפון אמריקה ודרום אמריקה וכולי, זה קרה רק ליהודים, השואה זה רק עניין ייחודי יהודי, ולכן אין השלכות. וזה מפטר אותנו אז להמשיך את מסע ההשמדה, הרצח עם, שהתחלנו לפני השואה, לפני מלחמת העולם הראשונה. יש כאלה שאומרים, מאחר וערבי ישראל יש להם אזרחות, והם משתתפים בדיון הפוליטי, אז יש כאלה שמציעים לתושבי השטחים ועזה לקבל אזרחות ישראלית, אז הם יקבלו אזרחות ישראלית, אז המצב שלהם משתפר? כן, אבל זה לא יכול להיות. ישראל חייבת להיות מדינה יהודית, אז לא יכול... אז לא ייתנו להם. הכל מבני סגור, אתה לא יכול לתת לפלסטינים אזרחות, זה חייב להיות אפרטהייד. אפרטהייד זה התוצאה הטבעית של כל זה, כי אם אתה לא יכול להשמיד את העם השני, או אפילו שלא מכיר אותם בתור עם, ואתה לא יכול לגרש אותם, אתה תקוע איתם, אנחנו תקועים עם 6 מיליון פלסטינים, מה תעשה איתם?
חייב להיות אפרטהייד, שאתה לא נותן להם אזרחות, אתה לא נותן להם להשתלב בכלל במדינה, אתה סוגר אותם בתוך מובלעות, A, B ועזה, וזהו, ואתה סוגר את שערי בתי הכלא. זה הפתרון היחיד. אתה לא יכול, כמובן, לתת אזרחות ל6 מיליון פלסטינים. זה לא בעיה עם הציונות. אז אנחנו לקראת הסוף. רציתי לדעת כמה מהפלסטינים וכמה מהיהודים מבינים את העניין של מדינה אחת, והם מוכנים לחיות במדינה אחת שני העמים. לצערנו, כלומר זה טוב שאנחנו דיברנו על מה שדיברנו, כי זה באמת, זה רקע מאוד חשוב, אבל לא דיברנו מספיק על המדינה אחת. כן, נכון. ומה התוכנית, ומה הוויכוחים על זה. אז בוא נדבר על זה. בוא נדבר. יאללה, בוא נקשיב לג'ף. מה דעתך? איך זה יקרה המדינה? האסטרטגיה, מה היא האסטרטגיה? והאסטרטגיה גם לא דיברנו מספיק. כן. לפי דעתי, אני לא פלסטיני, אני לא יכול לייצג את הפלסטינים. לפי דעתי כל הפלסטינים, כמעט. זה ברור. אבל יותר מזה, לפי דעתי, הם רוצים מה שאתה אמרת. הם רוצים איחוד עם כל האזור של המזרח התיכון. כלומר, בדיוק מה שאמרת, סוריה, ירדן, לבנון, איראן, זה סתם מדינות מלאכותיות של האירופאים. כולם רוצים איחוד. בתוך האיחוד הזה, אם אנחנו חוזרים ללאומיות הערבית, היהודים חלק מזה, היהודים הם הערבים, הנוצרים הם הערבים. כלומר, כל עניין, אנחנו הכנסנו את העניין של לאומניות, אנחנו האירופאים, הציונים, למקום שזה מושג זר. אין מושג, לכן הפלסטינים לא ידעו מה לעשות עם הציונים. כל הרעיון הזה של מדינה ומדינת עם, ומדינה ששייכת לעם מסוים, ולעם שלנו יש גבולות, וזה בלעדי, ויש לנו אויבים, כל אלה מושגים זרים לחלוטין לעולם הערבי. זה מה שהאירופאים הכניסו לכאן. נכון. לכן הם היו, הייתי אומר, הם היו חוסר אונים. הם לא הבינו בכלל מה זה לאום. ומדינה לאום וכל זה. אז בוא נתקדם לפתרון של מדינה אחת. איך זה יקרה? מה האסטרטגיה? ולכן הרעיון של מדינה אחת זה חוזר יותר למושגים מקומיים של לחיות ביחד. אוקיי, אנחנו צריכים מדינה בינתיים. הייתי אומר שכל השאיפה של כל הערבים זה שנתפטר בסופו של דבר מכל המדינות באזור. אוקיי, אבל בינתיים אנחנו תקועים ממדינה כי ככה העולם בנוי. מדינה אחת, עכשיו יש שתי גרסאות ולכן זה מאוד חשוב. האם מדובר, ולפי דעתי רוב הפלסטינים, הרוב הגדול, דוגלים במדינה פלסטינית אחת, שיש בה זכויות אזרח לכולם, גם לישראלים, אבל הם אימצו לפי דעתי את המושג של מדינת לאום שהציונות הביאה לכאן, כי הם רוצים להחליף מדינת לאום יהודי עם מדינת לאום פלסטיני. ואז מה קורה עם היהודים כאן? הם לא עם, הם לא לאום, לפי ההגדרה הזאת, יש להם זכויות, כלומר היהודים הופכים להיות כמו הערבים בתוך ישראל היום. אבל זה המובן של שחרור לרוב הפלסטינים, זה ברור. שחרור זה שפלסטין חוזרת לפלסטינים, יש כאן מדינה פלסטינית, הזכויות הלאומיות של הפלסטינית חוזרות, וזהו, ובתוך מדינה פלסטינית יש זכויות שוות ליהודים, בתור אזרחים. המושג השני שאנחנו אמורים לייצג, אני לא בטוח שכל החברים שלנו מסכימים עם התוכנית, זה לא.
זה לא יכול להיות, כלומר, מיד שלאום אחת משתלט על מדינה, אפילו בצדק, איכשהו מדינה פלסטינית, זה מרשם לדיכוי. כי לאומניות ולאומיות בכלל זה לא דבר חיובי, זה דבר שמשתלט, זה האופי של לאומיות. ולכן אנחנו רוצים משהו אחר, שלפי דעתי יש מיעוט מאוד קטן של פלסטינים שמסכימים, וזה מדינה אזרחית אחת, מדינה ששייכת לכל אזרחיה, מדינה של כל אזרחיה, אין לנו אפילו שם למדינה הזאת, יכול להיות פלסטין, אבל זה לא בדיוק מכליל, פלסטין ישראל, אני לא יודע איך קוראים למדינה, אבל מדינה ששייכת לכולנו בתור אזרחים. עכשיו, בתוך המדינה הזאת יש שני קבוצות לאומיות, פלסטינים והישראלים היהודיים, ואנחנו סבורים שצריכים לתת להם את ההוקרה הזאת בתור קבוצות לאומיות, צריכים לתת להם הגדרה עצמית, תרבותית, כלומר את השפה, את הספרות, את המסגרים, כל הביטויים בבתי ספר וכל זה, מוזיאונים, פסטיבלים, הכל, אבל במסגרת של המדינה האזרחית. כלומר, המדינה שייכת לאזרחים, ובתוך זה יש לעמים השונים את הזכות להגדרה עצמית תרבותית, לביטויים תרבותיים של התרבות שלהם, אבל המדינה שייכת בסופו של דבר לאוכלוסייה האזרחית. אלה שתי גרסאות, או שני מושגים של מדינה אחת, ועל זה צריכים להסכים, ועל זה יש הרבה ויכוחים קשים מאוד. עכשיו, שאלה אחרונה, איך אתה רואה, אתה כבר עם ניסיון, הרבה ניסיון, מארצות הברית, מהארץ, איך אתה רואה את האזור כאן, עוד 10, 20 שנה, 30 שנה, איך אתה לא, אני יודע שאתה לא נביא, אז אמרו, שאלו את פרופסור לובוביץ', איך אתה רואה את אחרי כיבוש, אז הוא אמר שהכיבוש הוא משחית, ואפילו הוא חזר בשנת 80, פרופסור, עכשיו אני זוכר, פרופסור לובוביץ' חזר שני דברים, הראשון, ביטול האפרטהייד בשנת 94, הוא אז, אני הייתי תלמיד אצלו, אמר האפרטהייד של דרום אפריקה עוד כמה שנים יחוסל. עכשיו דבר שני שחזר, אמר שברית המועצות אז, אנחנו מדברים על שנת 80, אמר שברית המועצות גם תחוסל, אז בשנת 90-91 הברית המועצות חוסלה. גם אמר שהאפוריה של מדינת ישראל אחרי הכיבוש היא תביא לקריסת מדינת ישראל. איך אתה רואה את הדברים באזור שלנו? אני לא חוזה, אני מתכנן. כן. מאבק פוליטי, ואתה רוצה לנצח בסוף. אז זה לא מה שאני הייתי רוצה, זה מה שאני רוצה להשיג. כן. כן, אני צריך תוכנית. לפי דעת, מה שהייתי רוצה לראות, ואני חושב שאפשר לעשות את זה לא בטווח הארוך, זה לא חיסול מדינת ישראל, זה לא רעיון בכלל. הרעיון זה שהישות הקולוניאליסטי, ישראל, תהפוך להיות מדינה אחת אזרחית ששייכת לכל אזרחיה. הישראלים נשארים, לפי התפיסה שלנו, רוב הפלסטינים לא מסכימים עם זה, אבל בתפיסה שלנו הישראלים מוכרים כן כעם, כלאום, כן, עם זכויות של הגדרה עצמית, בתור אזרחים וקבוצה בתוך המדינה האזרחית הזאת. כלומר, והמדינה הזאת מחליפה את ישראל והכיבוש, ואז היא מדינה שוויונית, של שלום, של ביטחון, לפי דעתי, כלומר, יש עוד הרבה עבודה לעשות, של רקונסיליזציה, אבל בכל זאת, זה הפתרון. ואז, לפי דעתי, השלב השני, וזה כתוב בתוכנית שלנו, זה להמשיך את המאבק הזה,
של שוויון, של אזרחים, של זכויות האדם, לכל האזור. להתחיל, הפלסטינים יש להם איזה מעמד מוסרי מאוד מאוד גבוה אצל רוב הערבים. ואם המאבק שלהם לשחרור יוביל לזה שיש מדינה דמוקרטית שוויונית שחיה בשלום, שמוכיח שאפשר לקחת אויבים, להפוך אותם לאזרחים שווים שחיים ביחד בחיים אזרחיים, זה דגם שאפשר אז להתחיל להשליך על כל המזרח התיכון. למה סוריה חייבת להיות דיקטטורה? למה ירדן צריכה להיות? כלומר, להתחבר עם הכוחות הפרוגרסיביים בכל האזור, ולהתחיל את המאבק שלנו, כאילו פלסטין בגדול, פלסטין רבתי, כמו שאתה אומר וליד, מעיראק עד מצרים, ולהפוך את כל האזור, בסופו של דבר, אני לא ניכנס לזה, אבל אני חלק מפרויקט מאוד מעניין, לא לחזור לאימפריה העות'מאנית, אבל לראות את האימפריה העות'מאנית כדגם, כמודל, שמה שבאמת יכול להצליח. כלומר, אנחנו מזלזלים תמיד באימפריה העות'מאנית, אבל צריכים להיזכר ש400 שנה היא שלטה באזור הזה, אזור מאוד מאוד מגוון עם עמים וקבוצות אתניות ושבטים ודתות והכל זה, די בשלום, 400 שנה, עד שהאירופאים פירקו את הכל. אולי זה למודל מזרח תיכוני, ולא לנסות לשחק עם המודל האירופאי שנכבה אלינו, כלומר כל זה המשך של המאבק הפלסטיני שהופך להיות מאבק אזורי לפי דעתי. הדגם של העות'מאנים היה מילות, يعني כל קבוצה דתית היה להם את המנהג שלהם, את הדת שלהם, המילה היהודית, המילה הנוצרית. זה ההגדרה העצמית התרבותית. כן, כן. עכשיו אני חייב לשאול, היה הסדר פוליטי או מדיני בין מצרים לישראל, בין ישראל לבין הירדן, זה היה הסדר מדיני, האם צריך הסדר מדיני עם פלסטינים או צריך פיוס לאומי? יש הבדל בין הסדר מדיני לפיוס היסטורי, אנחנו מדברים על פיוס היסטורי בין שני העמים. בתוך מדינה אחת? כן. לא, פיוס, כלומר אנחנו כולנו אזרחים באותה מדינה. אנחנו הולכים לבית ספר ביחד, אנחנו הולכים לעבוד ביחד, הנה, תתארו לעצמכם מצב כזה, כלומר, לעולם, קבוצת הכדורגל הפלסטינית, יש לו דירוג בפיפ"א יותר גבוה מהקבוצה הישראלית, אבל שתי הקבוצות הן די טובות של כדורגל. לא הצלחנו אף צד להיכנס למונדיאל, למונדיאל. האמת היא שישראל פעם, אני חושב בשנות ה-50, נכנסה לאיזה רבע גמר משהו כזה, ואז הפסידה, לא משנה. מה אם במדינה אחת שלנו, עכשיו שלנו, היום אין שלנו, אין משהו משותף בינינו, בין הישראלים היהודים לבין הפלסטינים, אין לנו, אין חברה אזרחית, אין לנו, אין דבר כזה, אבל זה מה שמדינה אחת אזרחית מכניסה. פתאום יש עכשיו קבוצת כדורגל שמצליחה להיכנס למונדיאל. וואו, הקבוצה שלנו, מה זה שלנו? זה שלנו, של המדינה האזרחית הזאת במונדיאל. וזה דבר ענקי, כפי שתראו מה קרה לקרואטיה, או לקמרון, שנכנסו למונדיאל. אלה דברים שאפשר לקרות, שאי אפשר היום לדמיין אותם אפילו. זה משחרר, החיים היומיומיים
בשריון פשוט משחרר חברה חדשה, במיוחד הצעירים. צעירים זכו מי זה ערפאת ומה זה האינתיפאדה, ואולי ילמדו על הנכבה וילמדו על ההיסטוריה הישראלית והציונות, אבל זה היסטוריה עתיקה בשבילם, הם רוצים להמשיך בחיים, והמדינה האזרחית נותנת להם להמשיך. אז יכול להיות, נכון, גם צריך להיות פיוס, צריך להיות כלומר כל העניין של אדמות, הפליטים צריכים לחזור, צריכים ליישב אותם שוב, צריכים לשלב אותם, יש עניינים כספיים, יש כל מיני התנצלויות, לפי דעתי שלנו כלפיכם, והכל מה שקרה, הרצח עם והכל, הפיוס, אבל הפיוס יכול ללכת, כי הוא קיים, הוא ממשיך, הוא קיים בתוך מדינה שמצליחה, שיש לה שוויון, שהצעירים שלנו כן הולכים ביחד, יש כן שלנו, יש לנו קבוצת כדורגל וכל זה, ולכן זה לא סתם מופשט, זה לא סתם רצון טוב לפייס, יש פיוס יומיומי שקורה, ואז אנחנו בונים על זה את הפיוס, זה לא מדיני בכלל, זה פשוט, אתה נותן לנו, הישראלים הם לא רעים, אפילו שאנחנו מבצעים רצח עם, אנחנו לא רעים, אנחנו חיים בתוך היגיון ומערכת ומבנה של קולוניאליזם התיישבותי, וזה גורם לנו לעשות דברים נוראיים, אבל במצב חדש לחלוטין, מדינה שוויונית אזרחית, אנחנו נתחיל להתנהג כלפיכם כבני אדם, כשותפים, כי אנחנו נעבוד ביחד. אין מזרח ירושלים ומערב ירושלים, יש ירושלים, וזה של כולנו. ולכן זה לא רק חזון, זה חייב להיות תוכנית פוליטית, וצריכים לדעת איך לבנות את זה, ולכן אני מאוד מברך על השיחות האלה שאתם מקיימים, כי זה בדיוק מה שנחוץ, זה הדו-שיח והתכנון והמחשבות, ומה עם זה ומה עם זה, וככה באמת בונים תוכנית פוליטית יעילה. מדהים, נפלא. אוקיי, אז רבותיי, באמת אני רוצה רק להגיד קודם כל לצופים ולצופות, שחשוב מאוד שתירשמו לערוץ ביוטיוב, תלחצו על סאבסקרייב, על הרשמה, כי ככה תוכלו לקבל כל רעיון חדש, יקפוץ לכם ביוטיוב, וגם תשלחו את הרעיון הזה לחברים שלכם, תשתפו אותם, תשלחו בוואטסאפ, תעלו את זה לדף הפייסבוק שלכם, כי ככה נוכל להפיץ את הערוץ הזה יותר, ולהגיע לכל האנשים שצריכים לשמוע את הדברים המדהימים שנאמרים כאן, ואם כן, היום היה באמת רעיון נפלא ונהדר, ג'ף הלפר היית תותח על, ווליד כרגיל שאלות מדהימות, ועל כך אני רוצה לומר לשניכם, תודה רבה. תודה. תודה, נהיה בקשר. אוקיי.